בתקופה האחרונה נעשה מחקר על תופעות גזעניות ונמצאו ממש איזשהו הבדל די משמעותי בין התופעות הגזעניות בתקשורת בשפה העברית ובשפה הערבית ובין התופעות הגזעניות בשפה הרוסית. אי אפשר להאשים קהילייה שלמה שהיא גזענית. אני לא מאשים, ואף אחד לא יכול להגיד שהעולים החדשים שהגיעו מרוסיה הם כולם גזענים. זה לא נכון. וההתבטאויות הגזעניות הן לא רק נגד האוכלוסייה הערבית, הן גם נגד אוכלוסיות אחרות במדינת ישראל. והיינו עדים לזה. התבטאויות נגד אוכלוסיות של אתיופים, התבטאויות נגד אוכלוסיות של קווקזים, או אפילו נגד מזרחים בכלל. אז אבל החוליה הכי חלשה זה האוכלוסייה הערבית, שנגדה אפשר להגיד ולכנות את האוכלוסייה הזו כאוכלוסייה עוינת, כגייס חמישי, וכל הכינויים שאנחנו שומעים אותם ונשמע אותם אחר כך בדוח. אני כותב את העיתון בשפה הרוסית וקורא במדור החדשות ידיעה חדשתית על איזשהו סכסוך במשפחה שבני זוג היו ערבים. וכותרת של אותו הידיעה: קונפליקט משפחתי בסגנון ערבי. נניח אנחנו מחר פותחים עיתון רוסי שיצא ברוסיה ורואים סימני קונפליקט פייבריסקי, קונפליקט משפחתי בסגנון יהודי. מה הייתם אומרים לו היה מישהו כותב מחר בעיתון שיוצא ברוסיה? גזענות שהיא גזענות, היא אף פעם לא מסתפקת באיזשהו קורבן אחד. זה גרס הכי גזעני שבאים לכם. זה גרס הכי גזעני שהיה אי פעם בכנסת. זה נכון, זה בסדר, זה לא מייבש, זה לא בושה. אני חושב שכל מי שערכי הדמוקרטיה הם חשובים לו צריך להיות מודאג, גם מן המעט וגם מן החלקי שפורסם שהדברים הם קשים ביותר, אין, על פניו, אין לציבור צורך, התקשורת ברוסית, הוא לא מקבל את המידע המקיף, את החלופות בין צורות מידע שונות, בין ראיית מציאות שונה. יש מאות דוברי רוסית טובים, רופאים, עורכי דין, רוקחים, פסיכולוגים, מכל התחומים, ערבים, פלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, דוברי רוסית. אז אנא מכם, אם אתם באמת רוצים להיות תקשורת מאוזנת במדינה דמוקרטית, איך להגיד את זה, אז תתחילו להזמין דוברים ערבים שדוברים את השפה הרוסית. נתחיל מזה שאני בטח ובטח נגד גזענות. אבל יש לי כמה נקודות שאני חושבת שצריך להגיד אותן. למשל ערבי. לא, דווקא אליך יש לי בעיה יותר גדולה משל ערבי. דווקא ערבים, אני יכולה להבין אותם, אבל יהודי שמתנהג כמוך, קשה לי להבין אותם. אז איתך יש לי בעיה יותר גדולה. שמישהו לא... אבל יש פה מטרה ברורה, לבוא ולהכשיר תקשורת בשפה הרוסית, בצורה מכוערת, לקחת את הציטוטים מהקשרם ולהגיד, תראו עד כמה התקשורת הזאת. אני רוצה להגיד לכם שאני משאירה אתכם לבד, לדבר עם עצמכם, ולחפש לכם איזה מטרה, שאתם... שנייה, אתה פה בפעם שלי. אז זה קצת מגוחך, פעם הבא תעשו משהו. אבל תשמעי, תשמעי מי שרוצה, אין לך זמן. לבוא ולהגיד מה שאת רוצה ולנצל. אני מצטער שגברת שמילה יוצרת, אבל אני לא מבין למה הפוליטיקאים ברובם שמובילים היום את התקשורת הזאת הם כולם לפי האסכולה של ז'ירינובסקי במדינת ישראל. הלאומנות הזאת והניסיון להיות פטריוט ככל שאתה שונא את הזר וככל שאתה שונא את האחר וכל שאתה יותר גזען ויותר נדע ממנו אתה חושב שאתה יותר פטריוט. הכנסת הזאת
בשנה, שנתיים האחרונות, עדה לחקיקה גזענית סגרגטיבית, מפלה, מדירה אנשים יותר מכל כנסת אחרת. חוק הנאמנות, תרבות של קידה לדגל, הצדעה למורה וביקורים במערת המכפלה, אלה מהתרבות של מדינת ישראל, אין תרבות זרה. אני יודע שחברה שמגיעה לחברה חדשה, בדרך כלל מנסה להיות יותר צדיקה מהאפיפיור, אבל לא בדרך הסינה. שנה עושה נדלה של ינואר 2011, ומפיע פה השייך הדרוזי נימר נימר, שמתבטא כמו שהוא, והוא היה כל כך לא מאמין שאני יכולה לפרסם את זה. בשנת 2005, ב-18 באוגוסט, קראתי בעיתון וסטי טקסט בשם פרדיגמה ליברמן. שם היו דברים גזעניים. אז היה השוואה של כל בעלי חיים עם ערבים, מזה התחילה חקירה. בית משפט ישראלי לא תקשרות רוסית. אחרי 5 שנים קבע שזה כן גזענות, אבל זה לא הסתה. א', בגלל שהערבים לא קוראים את הוויסטי, וב', לא אמרו מה צריך לעשות עם ערבים. אז בגלל זה, זה לא הסתה, זה גזענות. אבל אין דבר פלילי בזה. בגזענות אין דבר פלילי. אז אני חושב שאם חברי כנסת רוצים לעשות משהו, הם צריכים לתקן את החוק. לפני חודש-חודשיים היה רץ תשדיר של נציג תלונות ציבור ברשות השנייה, שאומר, חבר'ה, אם אתם שומעים משהו באחת מהתחנות, אני נציג ציבור, הכתובת מייל שלי ככה, טלפון שלי ככה, אני פה בשבילכם. והדבר הזה לא קיים בכלל בתקשורת רוסית. אז צריך פיקוח. זהו, פיקוח, רק מה יכול לחנך את האנשים, העיתונאים גם? פיקוח. אנחנו במטה למאבק בגזענות נמשיך לעקוב אחרי הסיקור התקשורתי בתקשורת הישראלית בשפה הרוסית ובתקשורת הישראלית בכלל.